היי, עוד טיפ קטן ממני אליכן היום. הפעם בקשר לאביזרים. את הרשימה של פריטי החובה במלתחה כבר כולנו מכירות, כולנו יכולות לדקלם בעל פה מתוך שינה. אבל מה שאולי אתן לא יודעות זה שגם לאקססוריז יש רשימת פריטי חובה. הרבה פעמים אני מגיעה ללקוחות לבית ואני רואה מגירות עמוסות באקססוריז, עמוסות בתכשיטים משגעים, צבעוניים, יפים, אבל נורא קל לנו אולי לקנות אותם, כי זה לא קשור במשקל וזה לא קשור במידה, והם קיימים בכל כך הרבה מקומות, בכל הרשתות של הבגדים ושל התכשיטים, במגוון גדול של סגנונות, במגוון גדול של מחירים, אז מאוד קל לנו לקנות אותם. אבל מהרגע שאנחנו קונות אותם ושמות אותם במגירה ועד שאנחנו בוחרות באמת לענוד אותם ולצאת איתם מהבית, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אז בואו ונראה איך אתן כן יכולות להשתמש בתכשיטים שכבר יש לכם, ואם אין לכם, אז איך לקנות את התכשיטים הנכונים. כי נתחיל מזה שאתן לא צריכות באמת מגירה עמוסת תכשיטים בארון שלכם או בבית. מספיק שיהיו כמה תכשיטים בודדים, נכונים ומדויקים עבור הסגנון שלכם, עבור המלתחה שלכם, כדי שהם יאפשרו את העושר הזה בעין והוורסטיליות של ארון הבגדים שלכם. אז ככה, נתחיל בפריטי חובה ניטרליים. אז גם בשרשראות יש את השרשרות הניטרליות שמתאימות לכל מה שיש לכם בארון. חולצות בכל הצבעים, בכל ההדפסים, ישתלבו מעולה עם השרשראות האלה. ניטרלי זה בעצם הצבעים שמשתלבים עם הכל, כמו זהב, כמו פנינים למשל, כמו כסף, אוקיי? גם שרשראות מעץ אגב, הם אלטרנטיבה טובה. עכשיו פה, שוב, זה דוגמאות של לקוחות מתוך הארון שלי, ואני, כמו שכבר הספקתם להכיר אותי, אוהבת הכל גדול ובומבסטי, אז אתן לא חייבות לבחור בתכשיטים כל כך גדולים, אפשר גם לבחור בשרשרות קטנות יותר ועדינות יותר. העיקר שהם יהיו בצבעים הניטרליים. השלב הבא, כשאתן הולכות לבחור שרשראות, זה בעצם לבדוק מה יש לכם בארון. את השרשראות, ובכלל את האביזרים, תוסיפו בצבעים שלא קיימים אצלכם בארון. כלומר, אם הצבעים אצלכם הן על טהרת סתם למשל כחולים, ירוקים, סגולים, את השרשראות תבחרו דווקא בצבעים מנוגדים, למשל. אפשר לראות למשל את הצבע הסגול הזה בחולצה, כמה יפה הוא ישתלב דווקא עם שרשרת צהובה. עכשיו, אם הצהוב הזה קצת צועק ו-too much עבורכם, אפשר לבחור בשרשרת עם נגיעות צהובות. זה לא חייבת להיות שרשרת שהיא כולה צהובה, אלא רק נגיעות צהובות, ותשימו לב כמה זה כבר מקפיץ את הלוק, וכמה זה הרבה יותר מעניין. זה עובד אגב מעולה גם על הדפסים, שלא תחשבו שזה עובד רק לחולצות חלקות. אז גם חולצה בצבע כחול עם הדפסים כחולים וירוקים, תראו כמה יפה, דווקא הוורוד פוקסיה ככה משתלב ומאיר אותה ומקפיץ אותה. כנ"ל גם לגבי ורודים, אם רוב המלתחה שלכם בארון היא דווקא בכיוון של ורודים, כתומים, אדומים, לכו על שרשראות, לא בצבעים האלה, אלא על צבעים מנוגדים. למשל, שרשרת עם נגיעות ירוקות, תראו כמה זה יפה על רקע הוורוד, ושרשרת טורקיז גם אגב יכולה לעשות את אותה עבודה. אגב, טורקיז זה צבע שמשתלב עם כל הצבעים, ממש עם כל מה שיש לכם בארון. בואו רק תראו כמה זה יפה משתלב, גם עם למשל סגולים. סגול, טורקיז על רקע סגול, זה יכול לעבוד מעולה. טורקיז על רקע גם רקע כחול, זה יכול להיות נחמד. זה על הוורוד הראיתי לכם, גם על צבע ניוד, למשל זה עובד מצוין, גם על אפור, אני יכולה להמשיך ככה עוד שעה ולעבור ממש את כל הצבעים, אבל נראה לי שהבנתן את הרעיון. טורקיז זה צבע חובה במלתחה, זה פשוט ישתלב עם כל מה שיש לכם בארון. דוגמה אחרונה לשילובי צבעים מנוגדים, זה למשל, כמובן שמשהו ייתקע פה, זה למשל גם בצבעים רגועים יותר, זאת אומרת יש לי פה חולצה בצבע ירוק זית, זה לא הצבע הצעקני אלא צבע עדין יותר, ודווקא נגיעה קטנה של שרשרת עם טליון אדום נותנת איזשהו טוויסט מעניין. זה לגבי שילובים של שרשראות במלתחת הבגדים שלכם מבחינת צבעים. עכשיו, יהיו בגדים שלא תצטרכו לשלב איתם שרשראות, כמו מה למשל? בגדים שיש להם כבר איזשהו איתור או קישוט על הבגד עצמו בילט-אין. למשל החולצה הזו, שיש לה איזשהו איתור דווקא על הכתף ולא במקום הזה שבו מונחת השרשרת, אבל האיתור הזה מספיק דומיננטי, ואם אני אוסיף איזושהי שרשרת, זה אולי קצת יגרע ממנו. אז במקרה כזה אפשר להוסיף עגילים, אפשר להוסיף צמידים, אבל על שרשרת הייתי מוותרת. עוד דוגמה לבגד שלאו דווקא יצריך שרשרת, זה בגד כזה, שוב, עם הרבה מאוד עיטורים, עם הרבה מאוד קישוטים, יש פה רקמה ואבנים ואיזשהו הדפס. במקרה כזה לא בטוח שתצטרכו להוסיף שרשרת,
אני אוהבת עומס, אז אני כן אוסיף, אבל עבורכם, מי שככה אוהבת את הלוק היותר סולידי, יכולה להסתפק בחולצה בסגנון כזה, ולוותר על שרשרת. מה כן? הגילים. זה במקום כדאי. אז זהו, עד כאן מעולם השרשראות והתכשיטים שלי. מקווה שנהנתם, ספרו לי איך הולך. ביי!